ובכן, אנחנו עוברים לבעיה הראשונה שיש למגברי שרת מעשיים, ואלה הם שגיאות DC. שגיאות DC. מה הכוונה? הכוונה היא שבמצב הסטטי, עם אות DC בכניסה, מתקבלת איזושהי שגיאה. והאופי של השגיאה הוא DC. איזשהו הסחה. כלומר, במקום לקבל איזשהו מתח שאנחנו מצפים לו, 1 וולט, 2 וולט או 0, אנחנו קוראים משהו אחר, DC, בנקודת עבודה. לשגיאות DC יש שתי סיבות עיקריות. אחת, זה מתח מתחי השכה, שאנחנו הולכים להתחיל עם זה, והשנייה זה זרם כניסה שנדבר בהמשך מיד. שתי סיבות. נתחיל עם הסיבה הראשונה, וזה מתח השכה, זה השם, או offset voltage, או מתח offset. כדי להבין את זה, בואו נתחיל קודם כל באיזשהו ניסוי ככה רעיוני. ניקח מגבר, והפעם, כן, צריך לקחת בחשבון, זה מגבר מעשי. מגבר מעשי יש לו ספקי כוח. יכול להיות ספק פלוס מינוס, או יכול להיות ספק יחיד, על זה נדבר בהמשך. ונקצר את מתח הכניסה. נעשה ניסוי כזה. ובכן, במגבר מעשי, מה נקבל במוצר? מישהו יודע? אם זה האידיאלי, אתה מקבל 0, ברור. V פלוס שווה למינוס 0. מגבר מעשי, תכלס, אם אני קצר, מגבר מעשי, מה אני מקבל? ובכן, מה שאני מקבל במגבר מעשי זה רוויה. המגבר ייכנס לרוויה או חיובי או שלילי. כלומר, המתח יעלה כל כך, או ירד כל כך, תלוי בכיוון, זה משהו, מי נדבר על הכיווניות, על הקוטביות כאן, והמגבר ייכנס לרוויה, נקודה. לרוויה. ומכאן אנחנו נגדיר את מתח ההסחה, וזאת הגדרה, זה לא דרך למדוד את זה, זאת הגדרה, והגדרה היא כזאת, מתח האופסט זה המתח הדרוש בכניסה כדי שמתח המוצא יהיה אפס. אוקיי? כלומר, אני כאילו לוקח פה מקור מתכוונן ואני מכוון אותו לאיזשהו ערך מסוים עד שהמצב יחזור למה שהוא צריך להיות, שזה אפס, כאילו יש קצר בכניסה. והמתח שקיבלתי, זה לפי הגדרה מתח הסחה. כשאמרנו, אנחנו נלך בשלבים של נראה מאיפה זה בא, ואחר כך נראה איך זה משפיע. אבל לפני זה אני רוצה פשוט לתת לכם סדר גודל. מתחי הסחה של מגברים מעשיים, הם יכולים להיות בסדרי גודל של מיקרו-וולטים, נגיד היום 5 מילי וולט. זה סדרי הגודל. מה יהיה ההבדל במגברים האלה? ההבדל יהיה בדרך כלל במחיר. המחיר הוא לא ליניארי, הוא אקספוננציאלי. זאת אומרת, הפוך. מגבר כזה יכול שיעלה 15 סנט, ומגבר כזה יכול לעלות 50 דולר. מפני שזה מגבר מאוד מאוד טוב, אנחנו נראה איך זה משפיע. צריך לעשות הרבה מאוד פעולות בפנים כדי להבטיח שזה יהיה, תלוי בדיוק. כן? ככל שהאופסט יותר ויותר נמוך, המגבר נעשה יותר יקר. אוקיי? אז זה סדרי הגודל. סדרי הגודל בדרך כלל המגברים פשוטים זה מילי וולטים. מילי וולטים. אוקיי, איך הדבר הזה משפיע? או לפני זה, סליחה, מאיפה זה נובע? סליחה, בוא נראה איך... לא, אני דווקא בכיוון ההפוך. איך זה משפיע? נתחיל בשאלה, איך זה משפיע על המגבר שאנחנו נבנה אותו עכשיו עם מגבר מעשי. זה מגבר מעשי. עכשיו, כדי לבחון את ההשפעה, אנחנו צריכים מודל, אנחנו צריכים משהו שיתאר את התופעה. והדרך שבדרך כלל אנחנו נבנה את המודלים, ויהיו הרבה כאלה, או נגיד אחרת, המודל הזה יהיה יותר ויותר משוכלל,
יהיה לנו תמיד בלב מגבר אידיאלי, ומסביבו נשים דברים שיתארו את האידיאליות שלו. במקרה הזה, התיאור הפשוט של מתח האופסט, זה מקור מתח פה בטור. כי במעגל כזה, אנחנו מבינים שאם יש קצר ביציאה, אני מזין למתח, להדקים של המגבר האידיאלי, מתח אופסט, ואם יש לו הגבר אינסופי, אז הוא ייכנס ל... הוא יהיה מתח אינסופי, ומגבר מעשי זה יהיה רוויה. ולעומת זאת, אם אני אשים בכניסה מתח אופסט, כן? שהוא שווה והפוך, מתח שהוא, מתח כניסה שהוא שווה והפוך למתח האופסט, זה יבטל אותו, ייתן לי אפס, ונקבל אפס ביציאה. זאת אומרת, המודל הזה, המשולש הכחול, מתאר לי תיאור של מעגל שמתנהג כמו המגבר המעשי לעניין מתח האופסט. אוקיי? עכשיו, יש פה שאלה, האם לשים את זה בקו הזה, או אולי לשים את זה בקו של השני, מינוס. והתשובה היא מה? לא חשוב. למה זה לא חשוב? כי המגבר האידיאלי שנמצא פה הוא מגבר הפרשי. ומה שמעניין אותו זה רק ההפרש בין ההדקים בכניסה שלו. אז אם אני אסדר אותם ככה שהם ייתנו את מתח האופסט, כמובן שאם זה הפוך, זה צריך להיות בקוטביות הנכונה. אז אם אני אשים את המתח האופסט או בקו אחד או בקו שני, זה אותה תופעה וזה אותו דבר. ולכן אני יכול לשים את זה איפה שאני רוצה, ואני אשים את זה במקום שהוא נוח לי. אני מיד אסביר מה זאת אומרת נוח לי מבחינת הניתוח. אוקיי. אז בואו נראה איך הדבר הזה משפיע. אז הנה עכשיו יש לי את המשולש הכחול עוד שאני מצייר אותו, אחר כך אני אפסיק לצייר אותו, כי הוא לא נחוץ, ומתח האופסט שמתאר את בעיית המגבר. ובין, נו, אם אני רוצה לשאול, או אם אני שואל, מה ההשפעה של מתח האופסט על המוצע, בסופרפוזיציה, רק איך הוא משפיע, לא בין, בין פועל כרגיל, ברור, שזה נמצא פה בכיוון בדיוק הכניסה, הוא V-Offset משפיע בדיוק כמו V-In, ולכן ההגבר שלו הוא בדיוק אותו דבר, שזה R1 ועוד R2 חלקי R2, ולכן מתח המוצע בגין מתח האופסט, כמובן כאשר V-In שווה ל-0, הוא בדיוק ההגבר של המגבר. זאת ההשפעה. זאת אומרת, אם בניתי מגבר פי 10, ומתח האופסט הוא 5 מיליבולט לצורך הדוגמה, אז יהיה לי 50 מיליבולט. מוגבר, ככה מוגבר. מה זה אומר? זה אומר שאם אני רוצה להגביר DC, שזה הבעיה שלי, ואני רוצה להגביר V-in אותות נמוכים מאוד, נגיד 1 מיליבולט, יכול להיות, יש לי בעיה כזאת. עוד הפעם יש פה שגיאה. לא, אין פה שגיאה. V-Offset הוא נניח שהוא 5 מיליבולט, נניח, אוקיי? ומתח שאני רוצה להגביר הוא 1 מיליבולט. יש בעיה, למה שמני אני אקבל מוצאה, שאני לא יודע האם היא תוצאה של ה-V-In, או היא תוצאה של מתח ה-Offset. מה שלא אמרתי לכם, והוא, שכשאני אומר שמתח ה-Offset שווה ל-5 מיליבולט, הכוונה מתח אופסט מקסימום. כלומר, יכול להיות שמחבילה של 100 מגבירים, אחד יהיה לו 1 מיליבולט, השני 0.5 מיליבולט, השלישי 3 מיליבולט, ואותו דבר לגבי פלוס ומינוס. יכול להיות שאחד זה פלוס 5 מיליבולט, מינוס 5, זאת אומרת, אני לא יודע מה יהיה. ולכן, מה יהיה V-out במקרה סתם שבחרתי מגביר, אני לא יודע. עכשיו, כמובן שאני יכול לבחור, יכול לעשות סלקציה, כן? הקמה מסלקציה זה למילה לא יפה, אבל אפשר לבחור, כן? לקחת את המגבירים ולבחור אחד שיש לו V-Offset נמוך. זה אגב מה שהיצרן עושה. הוא לוקח חבילה גדולה, בוחר את הטובים, ומוכר אותה במחיר יותר גבוה, כן? אז הסיכוי שנמצא טובים מאוד הוא לא גדול, כי בדרך כלל היצרנים כבר הוציאו אותם.
בקיצור, כדי להגביר מתח נמוך, אין ברירה, DC, צריך לקחת מגבר שיש לו מתח אופסט, שהוא יותר נמוך מהמתח הזה, משמעותית, כדי שהשגיאה תהיה בגבולות שאני מסכים. יכול להיות שאני מסכים לשגיאה של 5%, 1%, 10%, תלוי באפליקציה. אוקיי? ממשיכים לכיוון של מגבר מהפך. מגבר מהפך, נראה רק מה יש פה. שוב פעם אני אשים את המתח האופסט בטור לכניסה. בטור לכניסה. אני יכול לשים את זה גם פה. העניין הוא שאם אני אשים את זה פה ומיד אני אראה לכם, הניתוח טיפה יותר מורכב. בעוד שאם אני שם את זה פה, אני אקבל ניתוח יותר פשוט. ופה, אני רואה שיש פה שקף כפול, אז אני אעבור אליו. אני אחזור לעניין של הגדרת המגבר המהפך ולא מהפך. שימו לב. כשיש לי מגבר מהפך, נראה את מה יש פה. אוקיי. כשיש לי מגבר מהפך, מה אני מתכוון? אני מתכוון שהכניסה היא כאן, אוקיי? הדק חיובי לאדמה, ויש לי את המשוב מהמוצא להדק השלילי. במגבר הלא מהפך, הלא מהפך, ואני הבאתי את זה כאן, הכניסה היא להדק החיובי, והמשוב הוא בא ממחלק המתח. כאשר כאן הכניסה. אבל שימו לב, אם אני מקצר את הכניסה בשביל לעשות את החישוב לשגיאת האופסט במגבר המהפך, ההבדל בין מגבר מהפך ולא מהפך נעלם. משום, אני אסרטט את זה פה, כל ההבדל בין מגבר מהפך ולא מהפך, זאת השאלה, האם אני מכניס את האות כאן, או אם אני מכניס את האות כאן. זה ההבדל ביניהם. מפני ששימו לב, אם אני מכניס אות כאן, אז אמנם זה מסורטט אחרת, אבל בעצם זה וזה יהיו אותו דבר כאשר האות נמצא בכניסה החיובית. זה פשוט מסורטט פה, כאן הפוך, הRF והRN הזה הולך לאדמה. אני קראתי גם לנגדים R1 ו-R2, אבל זה אותו מעגל. במילים אחרות, לעניין מתח האופסט, כאשר אני מקצר את V-IN, השאלה של אם זה מגבר מהפך או לא מהפך, היא לא חשובה, שניהם מתנהגים אותו דבר. מפני שבשניהם מתח האופסט נמצא פה, גם במגבר המהפך זה נמצא פה, וגם במגבר הלא מהפך, פה כאילו הכניסה, אבל עדיין זה נמצא באותו מקום. ולכן השגיאה, נראה מה קורה פה, השגיאה בשני המקרים, היא באמת, השגיאה לעומת מתח האופסט, היא RF חלקי R-IN ועוד R-IN. אם המגבר הוא מוגדר מבחינת אות הכניסה כמגבר לא מהפך, אז כאן הכניסה, וזה יהיה גם ההגבר לעומת הכניסה. אם ההגבר מוגדר כמגבר מהפך, הכניסה שלו בעצם כאן. שימו לב, זה כניסה כאן ומגבר מהפך. זה אותו דבר, רק שזה מסורטט אחרת, כן? במקרה של הסימונים זה יהיה RF וזה R-IN. זה וזה, כאשר הכניסה כאן, זה אותו דבר. ולכן, שגיאת ה-DC היא אותו דבר בשניהם, אבל שגיאת ההגבר לעומת האות ו-IN הוא תלוי, זה מגבר מהפך או לא מהפך. ההבדל ביניהם הוא קטן, דרך אגב. במגבר
לא מהפך, ההגבר הוא ערב ועוד ערין חלקי ערין. במגבר המהפך, ההגבר, לפי הסימונים האלה, הוא ערף חלקי ערין. ההבדל ביניהם הוא אחד, כי זה אני יכול לכתוב בתור ערף חלקי ערין ועוד אחד. כלומר, ההבדל הוא, קודם כל, הבדל בסימן, כן, פה יש היפוך סימן, אבל במספר הזה אחד. כלומר, בין מגבר מהפך ולא מהפך, יש בסך הכל הבדל של הגבר אחד, מבחינת אם יש אותם נגדים. מבחינת שגיאות דיסי זה אותו דבר, כי מתח האופסט מופיע באותו מקום, ולכן זה לא מעניין את מתח האופסט, האם במקור וין מוזן לכאן, או וין מוזן לכאן. אוקיי? מסקנה סופית, שגיאת הדיסי, וי אוט לוי אופסט, היא RF ועוד R-in, שני הנגדים חלקי R-in, או R1 ועוד R2, חלקי R2, במקרה של ההגדרות לפי מגבר לא מהפך. נראה מה יש פה. השאלה הבאה, או הנקודה הבאה שאני ארחיב עליה רגע אחת, זה באמת העניין שאמרתי שבעצם אפשר לשים את מתח האופסט או כאן, פה נקצר, או כאן. ואמרתי שאם אני שם את מתח האופסט כאן, אני אמור לקבל אותו הגבר. אני אקבל את אותו הגבר. למה אני אקבל את אותו הגבר? מפני שתראו, כשמתח אופסט היה כאן, אמרתי שכאן יש מתח אופסט, מה יש בהדק הזה? מתח אופסט. ואז הוא מתייחס לוי אאוט לפי מחלק המתח. אם אני שם את מתח האופסט כאן, כאן יש עכשיו אפס. מה יש כאן? מתח אופסט. מפני שכאן יש אפס, וכאן יש מתח אופסט. אותו דבר, ולכן הקשר בין המתח הזה לוי אאוט, כאשר כאן זה מתח אופסט, הוא אותו דבר בשני המקרים. זאת אומרת, אפשר לשים את המתח אופסט או כאן, או כאן, נשים אותו כמובן במקום שהוא מתאר איזשהו מגבר שאנחנו מכירים, אז נגיד במקרה הזה אנחנו מכירים מגבר לא מהפך, זה המקום לשים אותו. שאלות בעניין הזה. אוקיי, אם אין, אז נעבור לעניין שיערתי עליו, וזה העניין של הגברי AC ו-DC. כן. זה לא בין שני הדקים. זה לא ביניהם, אלא זה, אם אתה רוצה להגיד את זה במושג הזה, זה ביניהם, במקרה של המגבר המעשי, אוקיי? כלומר, במגבר מעשי, בגלל שבמגבר האידיאלי כאן, V אפסילון, שואף ל-0, אז במגבר הלא מעשי, אני צופה לראות בין ההדקים מתח שהוא בערך מתח האופסט. פלוס איזושהי תוספת הדרושה להגבר, אבל בעיקרו מתח האופסט, זה נכון. אמרתי שאנחנו צריכים מגבר שיש לו מתח אופסט קטן, ממתח הכניסה כשמדובר על הגבר DC. אבל לא תמיד אנחנו רוצים הגבר DC. למשל, יש לי מגבר אודיו, מגבר שמע. מגבר שמע אני לא מעניין להגבר DC, אני רוצה מתדרים של נגיד 20 הרץ ל-20 קילו הרץ. זה תחום השם, לא מעניין אותי DC. נניח שזה מסמן לי את המיקרופון. אם אני אשים אותו כך, עם ההגבר, ואני נניח צריך הגבר גדול, נניח שאני צריך הגבר 100, 100 ל-1, נגיד, 100 קילו ו-1 קילו, אז כמובן שמתח האופסט יוגמר פה מאוד, גם כן, באותו מידה, הוא יהיה פי 101. וזה לא טוב, כי יכול להיות, אם זה 5 וולט כפול 100, זה חצי וולט, זה מתח גדול, לא רוצה. במקרה כזה, אני יכול לעשות צימוד AC. אז מה קורה פה? ההגבר הוא RF חלקי Z-in, אבל הפעם Z-in פה הוא לא אומי, אלא יש פה קבל. איך מעגל כזה מתנהג? בתדרים מאוד מאוד נמוכים, כאשר זה נתק, אין הגבר.
כאשר האימפדנס, העקבה של הקבל הולכת ונעשית יותר קטנה, ZD נעשה יותר קטן, ההגבר הולך ועולה, וכאשר האימפדנס של הקבל שווה לאימפדנס ל-R-in, זה בעצם הגענו לנקודת השבר, ואחרי זה אפשר להתייחס לקבל כקצר, וההגבר יהיה RF חלקי R-in. זאת אומרת, מעגל כזה, בתדרים מספיק גבוהים, יש לו הגבר קבוע, ב-DB, RF, 20 לוג, RF חלקי R-in, יש לו נקודת שבר, שאנחנו מבינים שהיא קורה כשהאימפדנסים האלה שווים, זאת אומרת, 1 חלקי אומגה C-in שווה ל-R-in, ובתדרים יותר נמוכים, ההגבר קטן. מה תהיה שגיאת ה-DC במקרה הזה? ובכן, במקרה כזה, ב-DC, הקבל הוא נתק, כן? בעצם הענף הזה של R-in לא משפיע, כי הוא נתק. והנה, אני רואה שיש לי חיבור שבו יש אך ורק נגד בין מוצא לכניסה. זה מגבר יחידה, מפני שאם כאן יש עכשיו מתח V-offset, זה יהיה מתח המוצא, בגלל שדרך הנגד לא זורם זרם, כי אין לו לאן לזרום. הנגד הזה לא נחוץ, לפעמים אולי אני אשים אותו מסיבות שנדבר עליהן, אבל בעיקרון אני אקבל שמתח המוצא הוא מתח האופסט ב-DC. זאת אומרת שבעוד שהאות מוגבר כאן לפי 100 קילו חלקי 1 קילו, מתח האופסט מוגבר ב-1, ואם הוא 5 מיליוולט, אז זה 5 מיליוולט DC, לא נורא, בדרך כלל אני יכול לסבול דברים כאלה, אוקיי? אז זאת תהיה טכניקה כדי להפוך את המעגל בעיקרו למגבר AC, כך ששגיאות ה-DC לא ישפיעו. כמובן שאם ההגבר שאני צריך הוא DC, אם זה איזשהו חיישן, איזשהו סנסור, שמוציא DC, אני צריך להגביר DC, אז אין ברירה, אני צריך לבחור מגבר שיש לו מתח DC נמוך. אמרתי כבר, וכאשר העקבה הזאת שואפת לאינסוף, זה מה שכתוב כאן, בעצם אני מגיע למעגל הזה, שהוא למעשה מתנהג כמו המעגל כאן מצד ימין, מהבחינה הזאת שבגלל שאין כאן זרם, אז אין מפל מתח על הנגד, אז אפשר שזה יהיה בלי נגד. וכפי שאמרתי, זה עוקב, או יוניטי גיין, או פולואר, כן, פולואר, או יוניטי גיין אמפליפייר. יש מקרים שאני כן רוצה לשים פה נגד, וזה משיקולים של שגיאות DC בגין זרם, שעל זה נדבר בהמשך. שאלות עד כאן. אוקיי. מכאן אני רוצה לעבור לחלק השני, הקשור לשגיאות מתח DC, וזה מניין נובע מתח האופסט הזה. איך הוא מופיע ומה הסיבה שלו במעגל האלקטרוני, וכמובן כך נבין גם מה צריך לעשות כדי לשפר את זה, מה היצרנים עושים או מה אנחנו אחר כך יכולים לעשות כדי לשפר ולהקטין את השגיאה הזאת. לשם כך אנחנו צריכים להבין איך מגבר שרת בנוי. לכן, זה מגבר שרת. וכאן מתואר מבנה פנימי קלאסי. יש מגברים מסוג אחר שנדבר עליהם. זה מגבר מסוג אחד שנקרא voltage feedback, מגבר משוב מתח. משוב מתח זה לא במובן שלוקחים משוב של מתח, אנחנו אחר כך בהמשך נבין מה המשמעות, כרגע נקבל שזה נקרא מגבר משוב מתח. כיצד מגבר כזה בנוי? ובכן הוא בנוי מדרגה ראשונה שהיא דרגת הפרש במתח, שבדרך כלל יש לה הגבר גבוה מאוד. ואחר כך יש דרגת ביניים, יש לה הגבר בינוני, במאות, ולבסוף יש לה מגבר מוצא, מגבר הספק אם אתם רוצים, שהוא מאפשר לקבל זרם
כפי שהמגבר הזה בנוי. כן? מגבר נגיד בנוי שיהיה לו זרמים מוצא של נגיד 50 מילי אמפר, זה סדר גודל למגברים פשוטים, אז צריך פה מגבר, צריך פה טרנזיסטורים שמסוגלים להזרים את הזרם הזה. לגבי המבנה הפנימי, אנחנו נדבר שנדבר על דפי מפרט, אני מדבר עכשיו על הדברים שנוגעים בעיקר למגבר, לעניין של שגיאודיסי. מגבר השרת, הוא יש לו, סליחה, מגבר ההפרש, יש לו את ההגבר הגדול ביותר, והסיבה היא שאנחנו לא רוצים שהשפעה של הדרגות הבאות תהיינה גדולה ותשפיע על פעולת המעגל. ועל ידי כך שאנחנו עושים את ההגבר של הדרגה הזאת גדול, אנחנו מדללים את ההשפעה של המגברים האחרים. ואני אסביר את זה בעניין של אופסט. נניח שהדרגה הזאת היא שגורמת לכך שכאן יש מתח אופסט. אוקיי? בסדר. אז כאן יש לי, לפי הגדרה, איזה מתח שאני צריך להכניס, כדי לנטרל אותו. תארו לכם אבל שגם הדרגה השנייה, ובוודאי שהדרגה השנייה, גם לה יש בעיה שגם היא משפיעה על אופסט. גם לה יש שגיאת אופסט. כי זה גם מגבר. בשביל לא להסתבך פה יותר מדי, אני יכול לעשות את הטריק של שיקוף מתח האופסט כזה לכניסה. ואני אסביר את זה אחר כך בצורה אחרת. כלומר, אני יכול לשאול איזה מתח אני צריך בכניסה כדי לנטרל את מתח האופסט הזה. זה תלוי בהגבר. אם ההגבר היה אחד, אז אני צריך מתח כניסה באותו גודל. מפני שההגבר הוא אחד, לנטרל אותו. אבל אם ההגבר הוא אלף, אז המתח הדרוש פה בכניסה, כאילו מה שהשיקוף של הדבר הזה לכניסה, כדי לנטרל את מתח הזה וליצור פה מתח שהוא יאפס אותו, הוא יהיה מתח האופסט 2 הזה, חלקי ההגבר, חלקי נגיד אלף במקרה הזה. וזה יהיה מתח קטן מאוד. זאת הסיבה שאנחנו משתדלים לעשות את הדרגה הראשונה עם מגבר מאוד מאוד גבוה, ובאופן טיפוסי ומגברים הוא יהיה סדר גודל של אלף, כדי שלא נצטרך אחר כך לחזור ולהתחיל לטפל במגברים הבאים, וגם לדאוג לשגיאות אופסט ועוד לכל מיני דברים אחרים שמתעוררים במגבר שרת שלא דיברנו עליהם, כמו נושא של רעש למשל. אוקיי? ולכן זה יהיה המבנה הקלאסי. איך המגבר הזה יהיה בנוי? ובכן, הוא יהיה בנוי מדרגה ראשונה, שכאן מתוארת דוגמה אחת, ממגבר הפרש, Q1 ו-Q2, אני מתאר את זה עם טרנזיסטורים ביפולריים, אלה הם התקי הכניסה בעצם של המגבר. מכאן אנחנו ממשיכים הלאה. זה המוצא של מגבר ההפרש הזה, זה מגבר הפרש במובן של מגבר טרנזיסטורי. אוקיי? אני רוצה לראות מה יש הלאה. והוא בנוי עם עומס אקטיבי שמבוסס על ראי זרם. אני מניח שאתם דיברתם על זה בקורס מבוא, ואם לא דיברתם, אנחנו נחזור לעניין הזה, אני אצטרך את זה בהמשך, לניתוח יותר פרטני, ואז אנחנו נדבר בדיוק איך המגבר הזה עובד. מה שאותנו מעניין זה הנקודה הבאה. כשהמתכנן בנה את המעגל הזה, הוא קבע שהמתח בנקודה הזאת צריך להיות איזשהו ערך מסוים. נגיד 6 וולט. הוא התבסס על זה. זאת אומרת, זה נקודת התכנון שלו. והוא דאג שמה שנמצא פה יעשה הפסחה כמובן, ויוציא לנו 0. כלומר, 6 וולט שאני מדבר עליהם, זה במצב של 0 בין ההדקים. ככה הוא תכנן את המעגל. פה יש איזשהו מתח פלוס, פה יש מתח מינוס, כאן יש מתח מסוים,
ואנחנו נראה איך בונים את זה, איזשהו מתח שבסופו של דבר גורם לאפס ביציאה. אוקיי? מה זה מתח האופסט? מתח האופסט זה בעצם בעיה שנוצרת בגלל כך שכשאני מקצר פה בין ההדקים, המתח פה VA שהיה צריך להיות 6 וולט, הוא לא 6 וולט, הוא 6.1 וולט. אני מניח שהמעגל הזה הוא פרפקט, תכף אני אדבר על המקרה שהוא לא פרפקט, שהוא לא בדיוק מה שתכננו. כמובן שאם פה יש 6.1 וזה מתוכנן ככה שיהיה 0 וולט ב-6 וולט, אז פה לא יהיה 0, יהיה משהו אחר. איך אני אתקן את זה? אני צריך להחזיר את ה-6.1 ל-6 וולט. איך אני אעשה את זה? אם אני אהיה פה איזשהו הפרש קטן, וההפרש הזה, מה הוא יעשה? הוא ישנה את יחסי הזרמים האלה, יחזיר אותם למצב המאופס, והמצב המאופס הוא הנחה הגיונית ש-IC1 שווה ל-IC2, יחזיר אותם למצב המאופס, המתח יחזור ל-6 וולט ויהיה הכל בסדר גמור. זאת אומרת שמתח האופסט נובע מכך, שלמרות שהמתכנן התכוון שהזרמים האלה יהיו שווים, הם לא שווים. זאת הבעיה. עכשיו, למה יש לנו זרמים לא שווים במקרה, שימו לב, שאני עושה פה קצר, אני מדבר על המקרה הזה של הקצר, כן, קצר. המקרה של הקצר, כמובן, VBE1 שווה ל-VBE2. כי אם יש לי שני טרנזיסטורים, שהם מחוברים, האמיטרים מחוברים ביחד, ואני עושה קצר ביניהם, אז כמובן שהמתח הזה שווה למתח הזה. אז יש לי שני טרנזיסטורים ש-VBE1 שווה ל-VBE2 והזרמים לא שווים. ובכן, מה הסיבה? אז הנה פה יש לנו את הסיבה. זרם של קולקטור הוא בערך כמו זרם האמיטר בגבולות אלפא, שזה 0.99, ואני מזניח את זה. וזרם האמיטר שווה לזרם זליגה, E בחזקת VB, VT פחות 1. אוקיי? בדרך כלל, המספר הזה הוא הרבה יותר גדול מ-1, ולכן אני מזניח את ה-1 הזה. למה זה גדול מ-1 דרך אגב? איך אני... נכון, או נגיד את זה אחרת יותר טוב, זרמי הזליגה הם בסדרי גודל של ננו אמפרים. הזרמים שאני עובד איתם הם הרבה יותר גדולים. נגיד מילי אמפר. מה זה אומר? שהמקדם הזה שמביא אותי מזרמי ננו אמפרים למילי אמפרים הוא מספר גדול מאוד. כן? או כמו שנאמר פה, VBE הוא סדר גודל של 0.5, 0.7 וולט, כאשר VT הוא 26 מילי וולט, ולכן החזקה היא מספרים גדולים והמספר הוא גדול. לכן אני את האחד הזה כרגע מזניח. אם אני מזניח, אז אני יכול לחלץ את VBE לביטוי הזה. כן? פשוט VT, כן, אני מחלץ את זה פה, מוציא LAN, שווה ל-LAN של IC חלקי IC 0, IE0. ואני יכול לכתוב את הביטוי הזה עבור טרנזיסטור אחד, ועבור טרנזיסטור שני, וההפרש ביניהם זה מתח בין הטרנזיסטורים. כלומר, כשכאן יש מתח בין הטרנזיסטורים, זה הביטוי שמתאר את הקשר בין המתח בין הטרנזיסטורים לזרמים. כן? יהיה פה IC1, IC2, המינוס הופך להיות לחלוקה, בלן, וזה מה שאנחנו נקבל. מה זה אומר? זה אומר שאם שני הטרנזיסטורים שווים במובן של IE0 שווה 1 שווה ל-2,
אז אם דלתא VBE יהיה 0, זה צריך להיות 1. ואז הזרמים שווים. זאת אומרת, המסקנה שהגענו פה היא, שאם זרמי הזליגה של הטרנזיסטורים שווים, כן, של הטרנזיסטור האחד ושל הטרנזיסטור השני, אני חוזר לכאן, אז מתקיים שעבור מתח אפס בין העדקים, שזה הקצר, הזרמים יהיו שווים. לעומת זאת, אם ה-I01 שונה מ-I02, אוקיי? ואני עדיין שם כאן אפס בין העדקים, זה אומר שאלן של כל הדבר הזה צריך להיות שווה לאחד, כי פה יש אפס, וזה אומר שהמכפלה פה צריכה להיות אחד, וזה אומר ש-IC1 ו-IC2 הוא לפי יחסי הזליגה. מה זה אומר? זה אומר שאם יש לי שני טרנזיסטורים שהם שונים ועשיתי קצר בין העדקים, הזרם של האחד חלקי הזרם של השני, זה בדיוק לפי זרמי הזליגה. זה מה שיוצא. זאת אומרת, שאם יש לי שני טרנזיסטורים, שהם שונים מבחינת זרמי הזליגה, הזרמי קולקטור שלהם בקצר לא יהיו שווים, ולענייננו, המתח בנקודה הזאת הוא לא יהיה המתח הנכון, וכדי להחזיר אותו, אני צריך לשים אותו מתח, שהוא בעצם אומר שיש מתח אופסט. זאת אומרת שמעגלים שבהם הזרמי זליגה שונים, הנה פה, יש להם V אופסט, וגודלו הוא בדיוק הדבר הזה. זה המתח הדרוש בכניסה כדי להחזיר את IC1 שווה ל-IC2. אוקיי? כלומר, אנחנו מגיעים למסקנה שהסיבה למתח האופסט זה טרנזיסטורים שהם שונים במובן של זרמי זליגה. עכשיו צריך להבין שאנחנו מדברים פה על מעגלים שמיוצרים בצורה של מיקרו-אלקטרוניקה. כלומר, יש פה שבב סיליקון שעליו מייצרים את המעגלים ואת כל הטרנזיסטורים, נגדים. ועכשיו השאלה היא, מה הסיבה ששני טרנזיסטורים, Q1 ו-Q2 שנמצאים על הדבר הזה, עוברים את אותו תהליך, פתאום הם שונים מבחינת זרם הזליגה. מה יכול להיות הסיבה? מה זה? אבל תראה, המרחקים פה מהסיבה, אגב, הזאת, גם שמים את שני הטרנזיסטורים האלה, קרובים אחד לשני, הכי שאפשר. אגב, אני לא אמרתי, אני הנחתי פה ש-VT של הטרנזיסטורים, כן, הוא אותו דבר, זאת אומרת, אותו הטמפרטורה, אז אם הם יהיו בשני נקודות שונות, יכול להיות הפרש טמפרטורה, לכן ישימו אותם בדיוק אחד על יד השני במרחק של מיקרונים. ובכן, זה לא תעלה, זה בסיס, אנחנו מדברים על טרנזיסטורים BJT פה, לפי הסימון, וזה נכון, מה שמשפיע זה הגודל הפיזי. זאת אומרת, מה זה טרנזיסטור? אני אסייר פה משהו מאוד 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 ככה פרימיטיבי. הנה קולקטור, בסיס, אמיטר, זה הטרנזיסטור. החומר הוא אותו חומר. שטף, הזליגות, הוא אותו שטף ליחידת שטח. אבל אם טרנזיסטור אחד הוא טיפה יותר גדול, אז כמובן שהזרם הכללי הוא יותר גדול, וזה יגרום להפרשים בין הטרנזיסטורים. זאת אומרת, הסיבה העיקרית, או אחת הסיבות העיקריות, להבדל בין הטרנזיסטורים, מבחינת זרם הזליגה, זה הגודל הפיזי. וממה נובע ההבדל בגודל הפיזי? התהליך הוא תהליך של מה שנקרא פוטוליטוגרפיה. זאת אומרת, יש לנו מסכות, שעליהן מסרטטים בעצם את המקומות שבהן צריך להיות חומר P וחומר N, כדי לסתום, כן, את הפיסת סיליקון, לא לאפשר את החומר הילוח, כן, לעבור שם דיפוזיה. והמסכות האלה, בגלל שהכל מאוד מאוד קטן,
גודל של כמה מיקרונים, או פחות ממיקרונים היום, היום מדברים על טרנזיסטורים נקודה 0.8 מיקרון, אז יכול להיות שגיאה בגודל פה, בייצור, והשגיאה הזאת גורמת להפרש בזרמי הזליגה, שהם גורמים למתחופת שהוא תלוי בדבר הזה. כלומר, הגענו למסקנה שמתח האופסט הוא תלוי בתיאום של שני הטרנזיסטורים במגבר הפרש, תיאום במובן בעיקר של זרמי הזליגה, כלומר בעיקר בגודל שלהם, בהנחה שהם עברו את אותו תהליך והתכונות שלהם ליחידת שטח הם אותו דבר. כל ההבדל הוא בהגבר. שאלה מעניינת היא התלות בטמפרטורה. כלומר, אני שואל, מה קורה אם יש לי איזשהו מגבר עם מתח אופסט נתון והטמפרטורה משתנה? אז בואו נבחן איך הדבר הזה באמת תלוי בטמפרטורה. ראינו שזה הביטוי למתח אופסט. זרם הזליגה הזה תלוי בטמפרטורה. איך זה תלוי בטמפרטורה דרך אגב? איך, איך, מה החוק? מה החוק? מה החוק? נכון, מוכפל בכל 10 מעלות. אבל מה? בגלל שכאן יש לנו יחס בין שתי פונקציות שמשתנות אותו דבר עם הטמפרטורה, זה בעצם פונקציית חזקה, הרי שהיחס הזה לא תלוי בטמפרטורה. כלומר, כל אחד משתנה, אבל זה לא תלוי. מה שתלוי בטמפרטורה זה רק VT. ואיך הוא תלוי? הוא KT חלקי N כפול Q. כלומר, זה בעצם הביטוי שאנחנו צריכים לדאוג לו. כשאנחנו גוזרים אותו, שימו לב, לפי טמפרטורה, נעלם פה ה-T, ושימו לב שזה אקוויוולנטי לחלוקה ב-T. כלומר, הפתרון הוא אותו דבר, כאילו לקחתי את מתח האופסט וחילקתי ב-T. למה אני רוצה להראות את זה כך? מפני שזה מביא לנו מסקנה מאוד מאוד מעניינת. והיא המסקנה הבאה. אם יש לי מגבר שיש לו מתח אופסט 0, גם הסחיפה שלו עם הטמפרטורה, התלות בטמפרטורה, זה נקרא סחיפה או דריפט, גם הסחיפה שלו בטמפרטורה היא תהיה 0. אידיאלי. לעומת זאת, אם יש לי מגבר שיש לו מתח אופסט נתון, גם הסחיפה שלו עם הטמפרטורה תהיה יותר גדולה ככל שמתח האופסט יותר גדול. לזה יש מסקנה מאוד מעניינת וחשובה מאוד להבין. ישנה נטייה לומר את הדבר הבא. מה הבעיה? נניח שיש לי מתח אופסט, ניקח פה פוטנציומטר ונכוון אותו ככה שפה ייצר מתח שהוא בעצם מינוס V offset, ואז המתח בנקודה הזאת, זה כאילו המגבר האידיאלי, כן, זה כאילו שייך למגבר המעשי, הנקודה הזאת תהיה 0, ואיפסתי את מתח האופסט. אוקיי? מבחוץ איפסתי אותו. על ידי כך, שבסופר פוזיציה הוספתי פה עוד מתח, שהוא בדיוק יש לו את הקוטביות ההפוכה. לפתרון הזה יש שני חסרונות גדולים. יש חיסרון אחד שכבר הרגע דיברנו עליהם. אם המגבר הזה יש לו מתח אופסט גדול, אז אם אני אאפס את זה בטמפרטורה X, אם הטמפרטורה תשתנה, זה ישתנה, מה אני אעשה? כל הזמן אני אשים שם תאילנדי שיכוון את הפוטנציומטר, זה לא מס. אבל יש איזה דבר יותר חשוב. תראו, בתכנון מודרני היום, תכנון מודרני, אנחנו לא רוצים כיוונונים. כיוונון עולה הרבה מאוד כסף. בטח אם הוא ידני. אם ידני זה בכלל מייקר מוצרים מאוד. אם אתם חושבים על זה, שמוצרים שאתם רואים בשוק,
אני יודע, החל מ, אני יודע מה, רדיו טרנזיסטור, או אפילו טלוויזיה, או אפילו, אני יודע מה, ספק ל-PC שעולים היום פרוטות. שאם כל אחד מהם היה צריך מישהו לשבת ולקחת מברג ולכוונן, זה היה מחיר מאוד גבוה. ולכן היום אנחנו לא הולכים עדיין. מקסימום כמנונים אוטומטיים עם מחשב, שגם זה עולה הרבה כסף, כי זה מאריך את זמן הייצור. אנחנו רוצים לשים מבנות מעגל, להפעיל אותו, וזהו. אמרנו, בלי שום כמנונים. ולכן הפתרון הזה הוא גם לא טוב מהבחינה, אפילו אם זה היה עובד. אפילו אם זה היה עובד, זה לא טוב. זה לא דרך שאנחנו מתכננים היום מערכות אלקטרוניות. מה כן אפשר לעשות? מה כן אפשר לעשות? ובכן, מה שאפשר לעשות זה להתחכם ולומר את הדבר הבא. תראו, מה הבעיה שלנו? הבעיה שלנו היא שכשאני מקצר כאן, המתח הזה מגיע לערך במקום נומינלי 6 וולט שנתתי את הדוגמה למספר של 6.1 וולט. זה הבעיה שלי. זאת אומרת, הבעיה שלי בעצם להחזיר את המתח כאן לקדמותו. למה נוצר פה מתח? בגלל שהזרמים האלה לא שווים, הזרם הזה לא שווה לזרם הזה. ואם הזרם הזה לא שווה לזה, הרי שבמעגל המקורי, כשכאן היה לי IC1, יצא לי מכאן זרם IC1, בעוד שכאן יש לי IC2, וההפרש דלטה IC זה מה שגרם לשינוי של המתח. אם אני אצליח לגרום לכך שהזרם הזה יהיה שווה ל-IC2, אז הכל יהיה בסדר, זה יחזור לקדמותו. לשם כך אני צריך לגרום לכך שראי הזרם הזה הוא לא יהיה אחד לאחד, אלא כשפה נכנס IC1, יצא פה מספר אחר. ובכן, אם אני שם בראי זרם נגדים, הרי שהזרם שנמצא פה, הזרם שיוצא, כן? זרם המוצא, הוא שונה מזרם הכניסה, וזה תלוי בנגדים. זה פונקציה לא ליניארית, לא אכנס לזה, אמורים הייתם ללמוד את זה באנלוגים, זה לא בעיה גדולה. מה ששווה ביניהם זה לא מתח VBE עכשיו, אלא המתח הזה, ואז צריך לכתוב פה את הנוסחאות ולראות מה, למה שווה הזרם הזה. כאמור, זה משוואה לא ליניארית. מכל מקום, אם אני אשים עכשיו פוטנציומטר, שימו לב, בין הנקודה הזאת לנקודה הזאת, פה יהיו שני נגדים, ואני אשים פה פוטנציומטר, אז בעצם אני משנה את הערך של RA ו-RB תוך כדי כך שאני מזיז את הזחלן פה. כי זה כאילו מתחבר הרי לאדמה, אז פעם זה במקביל עם גודל כזה, וזה עם גודל אחר. ולכן השיטה הזאת מאפשרת לקבל ראי זרם, שהוא לא אחד לאחד, אלא כל יחס או יחס שונה, וזה השיטה שבדרך כלל אנחנו משתמשים כדי לאפס ידנית את המגבר, לאחר שהוא כבר בנוי. כלומר, במקרה כזה, היצרן יוציא לנו פה שני הדקים מתוך הזיווד שאנחנו יכולים לחבר פוטנציומטר חיצוני, ובעזרתו לאפס את זה. ישנה גם אפשרות שהיצרן ישתמש בשני נגדים, ובעזרת קרן לייזר, מה זה נגדים? זה איזה שהם משטחים על, על המצע המיקרו-אלקטרוני, בעזרת קרן לייזר יוכל פה ויכוונן את זה מדויק. וזה מה שעולה כסף. וזה למשל יהיה דוגמה של דרך אחת, יש הרבה דרכים אחרות, לייצר מגבירים ממתח אופסט מאוד מאוד נמוך, זה דורש טיפול לאחר הייצור במכשור שתחת מתח, מאפס, שם ספקים, מודד המתח, כמובן כבר במוצא. ולכן, מגבירים כאלה הם יותר יקרים, אז זה יכול לעשות או ברמה של היצרן, או במקרים מסוימים, קריטיים, שאני בכל אופן רוצה לאפס ידנית ברמה של המשתמש, וזה טוב כי זה באמת מאפס, כן, את מתח האופסט. פה אנחנו בעצם גמרנו
את מה שרציתי לומר בהרצאה הזאת, אני רק רוצה להעיר נקודה אחת נוספת, וזה שבעזרת הכוונון הזה אני יכול לתקן לא רק את האופסט הנובע משני הזרמים האלה, אלא גם מהמעגל הממשיך. כי כפי שאמרתי, יכול להיות שיש בעיה במעגל הממשיך. מה זה גורם? זה גורם לכך שבעצם אני לא צריך פה 6 וולט, אני צריך משהו קצת שונה כדי לפצות על המעגלים פה. בעזרת המעגל הזה, עם קצר בכניסה, אני מדבר פה על משהו ככה וירטואלי, לא עושים את זה ככה, אני אסביר אחר כך איך עושים. אני יכול לכוונן את הנגדים ככה, שייתן לי בדיוק את אותו מתח, שבסופו של דבר ייתן לי מתח מוצא שאני רוצה, במקרה הזה זה 0. כלומר, מתח האופסט משקף בעיקר את המגבר הזה, אבל הוא במידה מסוימת גם משקף את הדרגות הבאות, כאשר אם ההגבר של הדרגה הראשונה הוא גדול מאוד, ההשפעה של הדרגות הבאות היא קטנה, אבל בכל אופן קיימת, אבל אני יכול לפצות עליה. רבותיי, בזה אנחנו פחות או יותר גמרנו. אם יש שאלה, אני אשמח לענות. כן. נכון. ובכן, מכיוון שמה שקורה פה הוא שאני מייצר מצב שהאיפוס הוא עבור איזשהו IC1 חלקי IC2, שהוא שונה מ-1, ובמשוואה של מתח האופסט, עוד אחד. אם אני אדאג לכך ש-IC1 שונה מ-IC2, אבל בדיוק לפי היחס הזה, אז זה עדיין אחד, ועדיין הכל בסדר גמור. אוקיי? ואז מתח האופסט למעשה 0, ולכן הוא גם לא תלוי בטמפרטורה. עוד שאלות. לא, אני יכול, מפני שתראה, אני צריך כמובן לדאוג שהכוונון הזה יהיה מאוד עדין, ואני אדאוג לכך שאם באופן נומינלי זה צריך להיות 1:1, אני פה יכול לאפשר מ-1.01 ל-0.99 או משהו כזה. זאת אומרת שאני יכול לעשות את זה בצורה מאוד עדינה, זה בדרך כלל מה שקורה, ואותו דבר לגבי הפיזוז הזה האוטומטי, נגיד בעזרת לייזר, מה שעושים, זה שמים כמה וכמה נגדים, ורק עושים טרימינג באחד מהם, כך שהוא מאוד רגיש. כך שאפשר לעשות את זה מאוד מאוד רגיש, ולפצות גם על הדרגה הזאת וגם על הדרגות הבאות. עוד שאלות. אוקיי, רבותיי, תודה, בזה גמרנו.